הצטרפו אלינו ליחידה, פה בקישור מתחת לנגן, לחצו, הצטרפו, תהיו חלק מהחבורה שמלבנת סוגיות ובונה כאן למעשה קבוצה חושבת, מעמיקה, וגם בעזרת השם פועלת על מנת לקחת את מדינת ישראל לחירותה החדשה. האורח הבא שלנו הוא מוחמד מסעד. שלום מוחמד. שלום, שלום. האיש בעצם היום תומך במדינת ישראל ממקום ערבי מוסלמי ומאוד ייחודי בעניין הזה. מוחמד, אנחנו נמצאים היום ביום שבו מדינת ישראל חיסלה את ראש הרמטכ"ל חיזבאללה וחיסלה את אסמאעיל הנייה מראשי חמאס, והישראלים מאוד שמחים. אתה שמח? אלחמדולillah רב אלעלמין. זה בשורה טובה, זה סימני ניצחון, זה הרבה מסרים לנו קודם כל ולכל מישהו בסביבנו. אף אחד לא ינצח את ישראל, אף אחד לא יסכן את החיים שלנו בתוך המדינה, אף אחד לא יכול לפרק את האיחוד הישראלי שהולך להיות יותר חזק ויותר מאוחד כל עוד שיש לנו ממשלת ימין מתון, חזקה, מלאה. אנחנו ננצח את כל אויבים שלנו, את כל רוצחי הישראלים, את כל המסיתים נגדנו. אין מקום חסין למישהו טובח בנו בשום מקום בעולם. ביירות, טהרן, זה המסר לכל האויבים. אין לכם לאן למלט. החשבון שלכם הגיע. הרגתם הרבה מהישראלים ומהעם שלכם. השמדתם את העם שלכם לפני שתשמידו ולפני שתהרגו את הישראלים. את אסמאעיל הנייה הזה היה התרמה באוכלוסייה הפלסטינית. היה נדוי, בתוך אנשי חמאס היה נדוי. עד שהוא התחבר לאיראנים, עד שהוא הכיר אותם והתחיל להביא כספים והתחיל לגייס סחרי חרב לאיראן. הוא היה מנודה. למה היה מנודה? כי ידוע מהילדות שלו שזה לא מוסלמי, שזה לא מחזיק בכללי האסלאם. הוא מתחבס למוסלמי, כן. הוא מתחבס לאימאם. מה הוא היה נהנתן כזה? נהנתן, מה הוא היה? הוא כל הזמן, כל מישהו הולך ומתאחד עם האיראנים, השיעים, הכופרים, המשתפים האלו. כל מישהו הולך לצד שלהם ומשרת אותם. הוא עבד שלהם, הוא לא עבד של אללה, הוא כופר כמוהם, הוא משתף עם האלוהים, הוא נגד האסלאם האמיתי ונגד המוסלמים. את אסמאעיל הנייה זה עובדה שהוא פגש את הגורל שלו במקום רחוק מהמוסלמים, במקום שמקללים בו את השליח של האסלאם, מקללים את הנשים של השליח של האסלאם, מקללים את החברים הקדושים, הטהורים של השליח של האסלאם. אז טוב לו שימות שם ושישרף ושיסע לג'הנם מהר, הוא וכל התומכים שלו, כי האלו לא יראו רחמנות מהאלוהים, כי לא רחמו לא בישראלים ולא רחמו בעם שלהם. יכולנו להעריך הרבה. אני רוצה לשאול אותך בקצרה, סנואר, יימח שמו וזכרו, הוא סוני או שיעי? סנואר הוא כופר, לא סוני ולא שיעי, אבל הוא מכר את עצמו להשיעים. הוא הפך להיות שכיר חרב של השיעים, כן. ושל מישהו מאחורי השיעים, של הרוסים ושל הבקינים כמה, בג'ינים גם. כל מישהו מוכר את עצמו. כן, הוא מממש, הוא שכיר חרב, הוא בובה בידיים של המעצמות העולמיות שרוצים למנוע את האיחוד הישראלי, הערבי, האסלאמי, האמת. כולם נגד השלום עם סעודיה,
כולם נגד, שלום ישראלי, סעודי, ערבי, אסלאמי, יהודי, ישראלי, כולם נגד את זה, כל מישהו נגד זה, הוא כופר בדת האסלאם, הוא כופר בדת היהדות, הוא כופר בדת המאמינים, כל מישהו נגד האיחוד הזה, הוא נגד הרצון של האלוהים, הוא נגד משהו האלוהים קבע מאז שברא העולם. משהו לא מסתדר פה, אתה אומר, הוא נגד האסלאם, סינואר, מחשמו, הוא נגד האסלאם, עזה מלאה מסגדים, אנשים שם הולכים להתפלל, כולם מחזיקים עצמם מוסלמים, ואתה אומר, לא, הם לא מוסלמים, מה, אתה יכול להסביר לנו קצת יותר מה הולך פה? האנשים האלו, את הכסף ואת הרעב ואת מצב החיים שהם נמצאים בו, ואת ההפקר, ובגלל שהם חסרי אונים, לא יכולים להגיד הכל. שום דבר לא יכולים להתבטא בשום דבר. האנשים האלו, אתה רואה אותם הרבה, רוב, אתה רואה אותם בתוך המסגדים, אבל הם מקללים את האימאם ויודעים שהאימאם משקר להם, והאימאם הזה שכיר חרב, והאימאם הזה הוא סוחר, הוא שכיר אצל. אתה אומר, אין שם אחדות, אתה אומר, הכל שם מסואב בעצם פנימית. הכל מזויף, הכל, כן, הכל מזויף, הכל כבשו את האסלאם ונכסו את הדת לעצמם, והוא כאילו קלקלו את הצורה של דת הרחמנות, והפכו את העולם לשנות אסלאם הרחמנות, ולהכיר שהאסלאם הוא דת הרג, הוא דת רצח, דת פיגועים, וזה האסון הולך להסתיים. לא סנואר ולא נסראללה ולא חאלד משעל ולא אף אחד מכל הרוצחים האלו, מכל הבני תימיות האלו, מכל השיעים האלו, הכופרים המשתפים באלוהים, אף אחד מהם לא יישאר, אף אחד מהם לא יהיה לו סיכוי. עכשיו מוחמד, אני רוצה לשאול אותך את השאלה, אתה יודע מה? איך אומרים החבר'ה, מאחר ואנחנו כבר מכירים, אני רוצה לשאול אותה ככה בפרצוף, כמו שאומרים, בסדר? האם הקוראן בכלל מאפשר לך לתמוך במדינת היהודים? והאם בעצם כמוסלמי אתה לא מצווה להרוג יהודים? אם אללה סובחנה ותעלה, הבורא, הקדוש ברוך הוא, אמר לי שהוא, הקדוש, ייטיב את בני ישראל, ושהם בני יעקב עליו השלום בן דוד שלי, ושאללה הקדוש ברוך הוא הולך לאסוף אותם בסוף העולם, ואיזה ג'אה ועדו לאחרת ג'אנה ביקום לפיפה. אללה אמר לי שהוא הולך לאסוף אותם ולהביא אותם לכאן. לארץ ישראל. לארץ הילדות שלהם, לארץ הבהות שלהם. הדחולו לארץ אלתי כתב אללה לאבאיקום. זה משהו אללה אמר לבני ישראל שהיו מהמערב לירדן, מהמזרח לירדן. הדחולו לארץ אלתי כתב אללה לאבאיקום, להאבהות בני ישראל. זו האדמה הקדושה המיועדת כדי לאחד לא רק בני ישראל עם בני ישמעאל, לאחד את כל העולם. והאלו שנופלים עכשיו והולכים לג'הנם, האלו הם צבאת השטן שישתדלו למנוע את כל האיחוד ולמנוע את הבית של אללה שנזכיר בו את השם של אללה, כאילו מי להתבלל בו. זה המטרה שלהם, זה מטרת הקיום שלהם. בשביל זה יסדו את חמאס ויסדו את אש"ף מלפני חמאס, ושמו לנו רשות פלסטינית שהיא גוזרת קובות, ושמו לנו חמאס שהם אנשי מלחמה. עכשיו נגמרו אנשי המלחמה, והרשות הפלסטינית רוצים לגזור את הרווחים ולקטוף את הבריא. המלחמה ממשיכה עד האחרון בכל המחבלים, בכל הטרוריסטים, בכל שונאי ישראל. אנחנו, אללה קבע לנו, זה הגורל של אללה, לחיות כאן בשלום, באיחוד, נאחד את אללה ביחד. ונקים לאללה בית לתפילת כל העמים.
היהודי שחושב שאללה ביקש ממני להרוג אותו, אני מכיר בו שהוא מכל העמים, אני מכיר בו שהוא בן דוד שלי, אני מכיר בו שאללה ייטיב אותו, ואללה בחר אותו, הוא העם הנבחר, למרות שמתביישים להגיד את זה, יהודים מתביישים להגיד את זה, אני כמוסלמי אומר לו, אתה הנבחר כי אללה בחר בך, יש לך גרעין טהור שהוא הולך להביא שלום ולהביא משיח להארץ הקדושה, להארץ המיועדת. כן, יפה מאוד מוחמד. אני רוצה פה קצת להכיר, אנחנו בשידור חי, אז יש לנו פה את שמוליק נוריס, כותב, תקשיבו טוב למוחמד, אפשר ללמוד ממנו הרבה על האסלאם הערבי האמיתי, שלצערנו קול שלך הוא כעת לא כזה נפוץ, כן, אבל יש. שלומי דגול כותב לנו פה תודה, יש פה שמוליק גם כותב לנו גיוס ערביי ישראל, יצא לנו נוכל עכשיו להיכנס לזה. ניר פריזנט אומר לנו, תשמעו, הוא, איך יקרא לזה, הוא קורא לך פנאט מוסלמי, בסדר, שמצדיק את הצד שלנו, אנשים, ומצדיק ממקום מוסלמי, אנשים כמו מסוכנים לחילונים וגם ליהודים מאמינים. תראה, ניר פריזנט, אני רוצה לומר לך שהרב קוק עצמו כותב על אהבת אחים של יצחק וישמעאל, שתגיע בסופו של דבר, וזה לא ממקום של התפוללות. המוסלמים מתחתנים עם מוסלמים, נכון או לא? זה יומות המשיח. כן, מוסלמים מתחתנים עם מוסלמים, יהודים עם יהודים, ואנחנו בסופו של דבר לא מנסים להגיד שאנחנו מסכימים על הכל. זה לא הכוונה. למוחמד יש את הקוראן, לנו יש את התנ"ך, אנחנו עם הדת היהודית, הוא עם הדת המוסלמית, לא אותו דבר, זה בסדר גמור, אבל יכולים לחיות ביחד, תוך שמירה איש על דעתו. בבקשה מוחמד, שלא נחשוב שהדת האסלאם יסכים לכל היהדות, או דת היהדות יסכים לאסלאם, אבל שני הדתות, ינהלו את הוויכוח בכבוד. כן, ינהלו את החיים. אללה שלח אותנו בשביל לחיות, אללה ברא אותנו בשביל לחיות, אללה נתן לנו דת ונתן לנו תורה ונתן לנו קוראן ונתן לנו ספרים קדושים בשביל להביא חיים לכולם, בשביל להביא שלום, בשביל להאיר את הבית שלו בהאור הקדוש לתפילת כל העמים, בשביל לאסוף את כולם ביחד, לא בשביל להתפזר, לא בשביל שנאפשר בינינו לכופרים שיסכסכו בינינו ויסיתו בינינו. כל עוד שיש הסתה בין אסלאם ובין יהדות, שום דבר לא יסתדר בעולם. ביום שאנחנו מתאחדים, המוסלמים, האסמאעילים, הערבים האמיתיים, עם היהודים הישראלים בני יעקב עליו השלום, אנחנו נביא שלום לכל העולם. וכל עוד שיש אויבים בינינו, אנחנו אמורים לפעול בכל כוחותינו כדי לנטרל אותם ולהזיז אותם ולהסיר אותם מבינינו, כדי שנוכל לחיות אנחנו כערבים מוסלמים והישראלים בני הדוד שלנו, אחים שלנו באמונה, כי מאמינים באל אחד. כל מישהו מאמין באל אחד, מישהו מעליב אותו בתפיסה של האסלאם, לא יאריך את תאריך של גן עדן. זה מה שאנחנו מבינים. את היהודים לא צריכים, היהודים עכשיו הם חייבים לתמוך בממשלות יותר ימין מזה, כדי שלא נמשות יד לאף אחד מהורגי הישראלים ולאף אחד ממונעי השלום האמיתי, וכדי שנביא באיזה יום איחוד בהר הבית, בבית המקדש, שיבוא אלינו כל העולם ויראה את השלום האמיתי בין המאמינים באל אחד, שכולנו נהיה, כולנו אינשאללה בעזרת השם, כולנו ננצח, וזה הבשורות הטובות התחילו אלחמדולillah רב العالمين, ואנחנו ממשיכים עד נסראללה ועד משעל ועד סנואר ועד כל מישהו לא רוצה לחיות ולתת חיים לאחרים. זה דברים חשובים. אני רק רוצה לציין לסיום שהרב צבי יהודה קוק, בנו של הרב קוק, היה עושה מפגשים עם ערבים כדי להוריד את מפלס השנאה. הוא אמר, צריכים להיזהר מכל אפליה וקיפוח, צריך לכבד את הערבים. כמובן הוא אמר דבר אחד, ארץ ישראל היא של עם ישראל, נקודה, בזה הוא לא יתפשר בכלל. ופה אני אומר, יכול להיות שיהיו ויכוחים, זה בסדר שיש ויכוחים, אבל עוד פעם, לא שהפכו את האסלאם לדת של מוות, לדת של רציחות, של אונס, של עריפת ראשים, של טבח, תינוקות, של דברים איומים ונוראים, כל מה שהם עשו. זה איראן לא אסלאם. זה איראן לא אסלאם, ואיך אומרים, מוחמד, אנחנו פה במה גם בשבילך להביע את דעותיך, ואנחנו מאוד מכבדים את זה, וגם שמחים על אווירת השלום שאתה מכניס לתוך הדברים ממקום אמיתי. תודה רבה. תהיו בריאים, אנחנו בטוחים מהניצחון, אנחנו נראה אותו ונחווה אותו בקרוב בעזרת השם.
תודה רבה, מוחמד. אני רוצה לסיום לחזור על הדברים שאמרנו בתחילת השידור. תראו חברים, אנחנו לא אומה של קצף על השפתיים ונהרוג אותם כי הם הרגו לנו, אנחנו לא שם. הנקמה בישראל היא דבר מאוד עמוק, שצריך להתבצע מתוך כובד ראש. כשהוא מתבצע על ידי מדינת ישראל, כחוק, כראוי, זה תיקון עולם. זה תיקון של עוול מוסרי איום ונורא שהתרחש פה בשמחת תורה. מי שעושה דברים איומים ונוראים כאלה, בכל העולם יושבים ארגוני טרור, קיני טרור שנמצאים בכל היבשות, גם באירופה, אפילו באמריקה, כל קיני הטרור האלה מביטים לכאן ורוצים לראות מה קורה למי שעושה מה שעשו מחבלי הנוח'בות, המפלצות האלה של חמאס ביום שמחת תורה. אם אנחנו לא ננקום את הדם הזה, כל אותם קיני טרור יתפתחו, יגדלו ויכולים להפוך להיות לחמאס בינלאומי בכל רחבי העולם. ולכן צריך להבין את מושג הנקמה מחדש. זה לא איזה להחזיק איזה עוזי או איזה נשק, נקמה, נקמה וככה, וללכת לא יודע לעשות דברים שלא כחוק. מדינת ישראל בעצמה, כחוק, נוקמת את דם כל אותם נשים שנרצחו באכזריות ונחתכו לחתיכות ונשרפו, וילדים שערפו את ראשיהם ושרפו אותם בתנורים, ועדויות של אנשי זק"א מגיעות עוד למקומות שאפילו הציבור עוד לא שמע, דברים מזעזעים, נשים שרצחו להם את האיברים שלהם, את האיברים הנשיים, פשוט חתכו להם אותם, זרקו אותם, שיחקו בהם כמו כדורגל, מנסים להשכיח מאיתנו מה קרה בשמחת תורה, אסור לשכוח. ולכן הנקמה היא הכרחית, זוהי נקמה שמדינת ישראל צריכה לעשות אותה באופן הכי מוסרי שיש, כחוק, מתוך שלטון של תורת ישראל, של אמונה בהשם אלוקי ישראל, של אמונה וצדק, אמונה שיש דין ויש דיין, לא יבואו פה אנשים וירצחו יהודים וילכו הביתה כאילו כלום לא קרה. ולכן חברים, המילה נקמה צריכה לעבור איזה טיהור תפיסתי, צריכים להבין את העומק של נקמה, אבל היא הכרחית והיא אחת ממידות היסוד של תיקון עולם. אם יכולים הנאצים לעשות מה שהם עשו ולא להינקם, אם יכולים חבלי הנוח'בה הנאצים החדשים לעשות מה שהם עשו ולא להינקם, אז העולם פשוט עלול להידרדר עוד ועוד ועוד. ולכן צריך להבין, נקמה ברמת קצף על השפתיים זה לא מבית מדרשנו, זה לא שלנו. נקמה שנעשית על ידי מדינת ישראל, שצריכה לחסל את כל ראשי חמאס, כולם. ראשי החיזבאללה כולם, את כל הציר הרוע והרשע הזה, לטפל באיראנים, הנקמה הזאת חייבת לבוא, והיא תיקון עולם. חזקו ואמצו, היה כיף איתכם כרגיל, לא יכולנו להקריא את כל התגובות כולם, אבל איך אומרים, דיברתם על העניין, להתראות. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.